פריצת כלא עכו הייתה אחת הפעולות ההירואיות של האצ"ל, והדהדה בעולם כפעולה שפגעה אנושות ביוקרת בריטניה והמנדט בארץ ישראל. אל הפעולה יצאו אנשי האצ"ל מכאן, משוני, ומתוך 95 אסירים יהודים נמלטו לחופשי, כפי שנקבע מראש, 41. מאלה נהרגו נוסעי המכונית הראשונה שחילצה אותם ושדהרה לעבר שוני. שלושה מאנשי הכוח התוקף, יעקב וייס, מאיר נקר ואבשלום חביב, שנפצעו בעת הפעולה, נלכדו על ידי הבריטים והועלו אחר כך לגרדום. אין כובשי את ראש הסלע אם אין קבר במורד, נכתב בשיר ראש פינה, אותו חיבר שלמה סקולסקי, בעקבות העלתו לגרדום של שלמה בן יוסף, העולה הראשון לגרדום. בן יוסף וסקולסקי היו שניהם חברים בפלוגת ביתר בראש פינה. אך בשיר ראש פינה היא לא רק המקום, כי עם סמל לראש הסלע כולו, להר, לארץ, שאינה נכבשת בלי קבר במורד. שיר ראש פינה, שלמה סקולסקי. בין צלעיה בגלים חבויה בחיקה משתקפת בכנרת אין ראש פינת אל מסתר בין צלעיה בגלים חבויה בחיקה משתקפת בכנרת אין ראש פינת אל מה יפית ראש פינתי כתרוש שלי הרשתיך בדם וסבל לי, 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 לי מה יפית ראש פינתי כתרוש שלי הרשתיך בדם וסבל ובלילה עם חצות כל דממה דקה ירעד אין כובשים את ראש הסלע אם אין קבר במורד ובלילה עם חצות כל דממה דקה ירעד אין כובשים את ראש הסלע אם אין קבר במורד חבויה בחיקה משתקפת בכנרת אין ראש פינת אל מסתר בין צלעיה בגלים חבויה בחיקה משתקפת בכנרת אין ראש פינת אל